מאז שאני מכיר את עצמי, אני מצביע. עוד כשהייתי תינוק, ואחר כך ביסודי, וכמובן שבבחירות. ערב טוב. כל מי שאני מכיר, מצביע. כולם. אולי חוץ מבת אחותי רונית, שהיא קצת סטלנית, ואליצור, שמאמין שזה משחק מחור, ו... טוב, יש גם את יואש, שבגלל המצב הוא קצת... הוא פשוט לא יכול באותו יום. האמת, מלא ישראלים מתכוונים לא להצביע. טוב, זה מובן, כן? כל הקורונה, והעובדה שזה כבר מערכת בחירות מספר 5,000, אבל לוותר על הבחירות האלה, זה לתת קול למי שאתם הכי פחות רוצים שיבחר. זה לוותר על הזכויות, זה לוותר על, על הערכים שלנו. זה לתת פרס ענקי לכל מי שרוצה לייאש אותנו. וכשהדמוקרטיה בסכנה, זה הזמן להציל אותה! תכלס, לא צריך גלימה וחצוצרות, כי יש לנו את כוח העל הכי משמעותי בעולם. אתם. ביום הבחירות נתפרס ביחד אלפי מתנדבים מחוץ לקלפיות. אנחנו נבקש מכל אזרח או אזרחית שהצביעו כבר לשלוח הודעות לשלושה חברים או חברות, וביחד נמשוך אותם להצביע. השיטה הזאת הצליחה בגדול בבחירות האחרונות בארצות הברית. יכולה לעבוד גם פה. בינתיים עד לבחירות אפשר לתמרץ מצביעים דרך דמוקרטור, אפליקציה מיוחדת, או דרך הטלפונים. תהייתי? אז אם אתם רוצים להצטרף למאמץ האזרחי הגדול במדינה לשמור על הדמוקרטיה בישראל, תדעו שיש לכם כוח להשפיע. הצטרפו עכשיו. פרטים בלינק פה למטה.